לא, אין לי כוח. נעשה? תעשה. אני לא יכול, תעשה. בוא נגיד בפעם הבאה שאתה תבוא לפצוע אותי, נעשה לך רענות. על פי רמת הידע. הקיצר, אמרו לנו למלות את זה במים. את מה? מה זה? מה ממלאים במים? למה ממלאים את זה? את החליפה? זה מחליפה? לא, אתה יודע מה אנחנו מדברים. מדברים על אותו דבר, שאני נקרא לזה דלד או... וואי, כוסחת איזה ראש שלך, תביא. קיצר, ממלאים את החליפה במים. איזה חליפה? אני עכשיו לא יודע לפני. אתה לא יודע, לוקח את המאזן, מלא אותו באוויר קודם כל עד הסוף. אם אתה לא יודע, זה משנה לך אם זה מאזן או חליפה, אתה לא יודע. אני רוצה שהוא ילמד אותי. אני לא מורה, אני לא מדריך, אני אלמד אותך. אני מדריכה שהייתה תולדת לפה, אני צריך פעם שני. מי זאת המדריכה שלך? דריה. דריה, הבנתי. שם של כוסיות. עדי, אתה מכיר את עדי? עדי? עדי, הבלונדינים. שמות של כוסיות. עדי, הבלונדינים? כן, אתה בלונדינים. טלטלים נמוכה? לא בן. בן, עדי? כן, אתה בלונדין, שתן רוסי. עדי. רגע, מה עם המאזן? טוב, הבנו מה אתה יודע, לך תחזיר אותו. ממלא את המאזן במים, תקשיב. ממלא את המאזן במים. שם פה אבנים. למה אתה ממלא אותו במים? כי אז אתה מורקן את כולו. למה? לבדות שאין בו כלום. איך אתה מורקן, יש לך פה את הפייה הזאת. אבל למה אתה צריך למלות אותו במים? לראות קודם כל שהוא מתמלא גם באוויר וגם במים. אבל למה הוא צריך להתמלא במים? בפייה אתה ממלא אותו במים? למה אתה בודק שהוא ממלא במים? לוודא שלא ייכנס מים. לראות את הסתימה שלו. מה? שהמים לא יוצאים. מה? אם המים לא יוצאים, גם לא יכולים להיכנס. מה? זה מה שאני חושב. מי אמר ככה? בפאדי. אני צריך למצוא את העדי הזה ולתת לו שתי פירות עם הגף של הזין. תגיד לי, מה זה אתה מגיל לי את כך, אני יודע באמת כשאתה בשיעור שלך, אתה צריך רענון לפני שתלמד מה עושים במים. הבנתי עכשיו למה דפקת את האוזן. מה? מה? לימדו אותנו מלא דברים שלא מלמדים בסאסי. מה לימדו אותך? לא יודע, מלא דברים. מה לימדו אותך שלא מלמדים בסאסי? את הבודה. את הבודה? לימדו אותך את הבודה? כן. ניסי, אתה יודע מה זה בודה? את הבודה? לימדו אותך את הבודה? אתה יודע בודה? מה? בודה. מה? לא, אפילו לא יודע מה זה. הוא יודע טוב מאוד, מה זה? הוא עושה את זה לא טוב. אתה יודע מה זה בודה הפוך? בודה הפוך. קפה הפוך. מה בודה הפוך? אתה יודע מה זה בודה הפוך? אתה רואה שהוא לא יודע מה זה? הוא יודע טוב מאוד מה זה הכל. בוא נתקיל אותך. תהיה לך שאלות. אתה עכשיו במים, עומד להיגמר לך החמצן ואתה בעומק 30 מטר. עומד להיגמר לך החמצן בעומק 30 מטר? אתה לא יכול לשאול שאלות, השאלות שלך לא נכונות. האוויר. אתה כבר... אתה יודע באיזה עומק חמצן נהיה רעיל? 120. 120 מה? 120 מטר חמצן נהיה רעיל? זה לימדו אותך את זה בפאדי? דרך אגב, פאדי, לא יכול את זה בפייסבוק, ביוטיוב. מי אמר לך את זה? בוא כנס לאינטרנט. אתה בטוח? כן, בוא כנס לאינטרנט. כנס לאינטרנט. בתור אחד שחברים שלו עבדו בכל מקום ואני הייתי בהרבה מקומות. איפה הם לא יכולים לצלול? אמרו לי שיש מקומות שהספאי לא מוכר. איפה הם לא יכולים לצלול? צריכה לא לצלול, לעבוד. כן? שלח את זה שאמר לך תן לו סתירה עם הגב של הזמן. וגם ככה עושה קורס של צלילה ספורטיבית. וגם ככה לא תופס לעבודה. לא, אני אמרו לי, בכלל, אני עושה קורס. כן, בסדר. זה מה שאמרו להם בפאדי. הם אוהבים להגיד את השטויות האלה, הם גם מאמינים לשטויות של עצמם. עובדה שמלמדים אותם צפייה על הגב. לא תהיה קורס צלילה, יכול ללמד אותך לצלול. אומרים לי להתעווד עליך, יש לי דברים. גם מפגר. יאללה, אלא לימדו אותך פרפר? מייקל פלפס לימדו אותו להיות. אתה עובד מחר בבית משפט? אני לא אותך. איזה בית משפט? במחוזי אני עובד. לא נראה לי שאני עובד. בוא נגיד, זה סוס ישר.